מה אנחנו חושבים על עצמנו אחרי יותר מ-100 ימים של לחימה? מה אנחנו חושבים על המציאות המדינית שבה אנחנו נמצאים, המציאות החברתית שבה אנחנו נמצאים? יש הרבה תגובות, אבל יש גם הרבה בלבול, יש הרבה מבוכה, יש הרבה התלבטות לאן אנחנו הולכים. באמת זו מציאות סבוכה. אבל אנחנו נמצאים לפני ט"ו בשבט. ובט"ו בשבט זה המציאות שבה כל הדברים שהיו עלומים וכנוסים בתוך העץ מתחילים לפרוח. ככה אומרים חז"ל, שכשאנחנו נגיע ונראה שארץ ישראל פורחת, שארץ ישראל נותנת את פירותיה בעין יפה לעם ישראל, אז זה אומר שהמציאות הולכת ומתקדמת לקראת הגאולה. ואנחנו זוכים לזה, אנחנו רואים את הנבואות המתגשמות. ככה אומר לנו רבי אבא, אין לך קץ מגולה מזה. על בסיס אותה גמרא ידועה, אומר מרן הרב קוק זצ"ל, בשנת תרע"ב, על בלוח שנה של חודש שבט באותה שנה, כתב הרב קוק כך, מטעי עצי פרי על אדמת קודש, יפריחו תקוות דור דורים. כשאתה רואה מציאות פורחת, כשאתה רואה מציאות מתפתחת של ארץ ישראל, זה בעצם מפריח ביחד עם הפריחה של העץ את תקוות הדורות כולם. אז זה בטוח יתגשם. אוקיי, אבל אנחנו רואים שהדברים הם לא כל כך מתקדמים כמו שאנחנו חושבים שהם יתקדמו. ואני חושב שזה העומק של המשפט הזה, שצריך להבין אותו באמת. ברור שאני רואה שהמציאות הארצית מתפתחת. ברור שאני רואה שארץ ישראל פורחת. ברור שאנחנו רואים שמדינת ישראל משגשגת. אבל התשובה העמוקה שהרב קוק אומר כאן, זה אם אתה רואה את המציאות המשגשגת מבחינה ארצית, זאת אומרת שמישהו מנהל את האירוע. אם מישהו מנהל את האירוע, הוא לא עזב, הבמאי לא עזב את הבמה. יש כאן מישהו שמכנס את כולנו כאן ביחד, ויש כאן מישהו שרוצה להצעיד אותנו ביחד. אם אתה ראית בחורף את הנשירה של העלים, אם ראית בחורף את הזרימה של המטר שמכסח את הענפים השבורים, שמנקה את העץ מכל התולעים שנכנסים בתוכו, אם אתה רואה את מנות הקור שבעצם זורמות וגורמות לעץ להוציא מתוך העומק, של החיים שלו, את התבועה, את התנובה של השנה הבאה, תבין שזה זה, זה מה שקורה. ככל שאנחנו נמצאים כאן בארץ, ככל שאנחנו הגענו לכאן אחרי 2000 שנות גלות, ככל שאנחנו רואים את המציאות המתפתחת, זאת אומרת שמישהו איתנו. אם מישהו איתנו, אז אנחנו צריכים לפעול נכון, אבל הוא לא עזב את הבמה, הוא איתנו, הוא מנהל את האירוע. אז בעזרת השם, שמט"ו בשבט, מהעץ נלמד, שלא תמיד מנות קור הם דבר שלילי. אדרבה, הם מניבות פרי. לא תמיד נשירה היא דבר שלילי. לפעמים זה חיזוק לקראת ההמשך. שבעזרת השם נפעל נכון, אבל נזכור שמישהו מנהל כאן את האירוע. שיהיה ט"ו בשבט שמח לכולנו.